פרופסור פרידלר איתנו, שלום, בוקר טוב. בוקר טוב. פרופסור רון פרידלר, הלכתם על... סליחה, אני מתנצל. נחנקתי לרגע, אולי בגלל הביוב. הלכתם לנטר את הקורונה בביוב, תסביר לנו מה זה אומר. אנשים חולים מפרישים קורונה עם הצורה שלהם, את הווירוס עם הצורה שלהם, ולכן אפשר לעקוב אחרי הווירוס בביוב, וזה יכול להחליט את הצורך בעשרות או מאות או אלפים של בדיקות אצל אנשים, mm-hmm. כאשר אנחנו יכולים בעצם לתת מיפוי אזורי עד רמת השכונה ואפילו לרמת הרחוב, של רמת הנגיעות בווירוס באוכלוסייה, ואז אפשר אחד לקבל החלטות, אז אפשר לגשת ולדגום את האנשים ולעשות להם דיאגנוסטיקה אם הם חולים, ואפשר לקבל הרבה הרבה החלטות שהיום קשה לקבל אותם, כי אנחנו יודעים שבערך רק 10% מהחולים הם חולים שאימתו אותם. מעניין, אבל זו בדיקה סטטיסטית, נכון? כשהלכתם לאשקלון לעשות את הניסוי הזה, אמרתם, אני לוקח אזור מסוים, בודק אותו, נכון? האם יש שם וירוס קורונה, ואז מה, אתם מתנפלים על האזור הזה, על השכונה הזו, על הבניין? אנחנו סיימנו פיילוט מוצלח באשקלון, כאשר באשקלון חילקנו את העיר לאזורים. לרשת הביוב יש מבנה מיוחד, שאם אתה מכיר את המבנה אז של הרשת, אתה יכול על ידי דיגום במקומות דיגום חכם, יכול לבודד רבעים ושכונות, ולכן כמו שאתם רואים עכשיו בתמונה, שמים את הדוגמים במקומות נבחרים, ואז אפשר ממש למפות את העיר, כאשר אנחנו באזור שאנחנו מקבלים בו אות גבוה, יחסית לאזור אחר, אנחנו יודעים שרמת הנגיעות שם יותר גבוהה, ושם צריך לקבל החלטות, האם להיכנס ולדגום את כולם, האם לבודד את האזור וכן הלאה וכן הלאה. שותפים למחקר הזה מספר חוקרים מאוניברסיטת בן גוריון, שותפה חברת קנדו, כמו שאתם רואים, וכן הלאה. המחקר מאגד בתוכו הרבה ידע על מערכות ביוב, איך לדגום, דיגום חכם, וכן הלאה, הרבה אינטליגנציה בפנים, ובסופו של דבר גם מודלים, שעל ידי המודלים האלה אנחנו יכולים לדעת איפה נגועים יותר ונגועים פחות. פרופסור, מה הערכה שלך לגבי זה שהמודל הזה יושם בישראל? כלומר, אתם, אני מעריך, דיברתם עם משרד הבריאות בעניין הזה, וגם צריך להגיד שמנכ״ל קופת החולים מכבי גם המליץ על בדיקות רנסר, גם המליץ על בדיקות מהסוג הזה. לאן הדבר הזה הולך? כלומר, האם זה ישים בישראל? זה ריאלי לדעתך? הדבר ריאלי לחלוטין. משרד הבריאות היה שותף לפיילוט הראשון שלנו, ובימים אלה משרד הבריאות בעצמו יוזם מחקר משלים לנושא שיערך בישראל, כאשר במחקר הזה יהיו שותפים גם החוקרים וגם החברה, כאשר המחקר נעשה בשיתוף, מתוך תקווה שאנחנו במחקר המשלים נוכל לעדן ולטייב את השיטות, כדי להפוך את זה לשיטה שתיתן לנו התראה, גם התראה מוקדמת וגם תיתן מידע בידי מקבלי החלטות, מידע שחסר היום, ויקטין את רמת אי-הוודאות. כבר קיבלתם טלפונים? ככה הממונה על הקורונה התקשר? לא הממונה על הקורונה, אבל אנחנו בעיצומו של התהוות, מחקר בהובלת משרד הבריאות, שיעשה בעיר אחת או יותר בישראל, כדי לאשש את השיטה, לאשש את שיטות הדיגום ואת האנליזה. האנליזה של קורונה וביוב היא לא אנליזה פשוטה. חלק מהחוקרים הם המומחים בפיתוח של זה. אם נזכיר את פרופסור קושמרו מבן גוריון, ואת דוקטור איתי ממשרד הבריאות, ובמעבדה שלנו, אנחנו מטייבים את שיטות הריכוז, המיצוי והאנליזה של הווירוס משפחים.
כן, ועל זה נאמר, למה רק עכשיו? כי נדמה לי שכבר לפני כמה חודשים שמעתי שבחול עשו את העניין הזה, נדמה לי באיטליה בדקו והשתמשו בשיטה הזו של בדיקת הביוב. הכל זז אצלנו לאט ולא בגללכם, אני חייב להגיד. פרופסור פרידלר, תודה רבה. תודה לכם.